אנחנו מדברים על פחד קהל. אוקיי, אז אנחנו מדברים עלייך באופן ספציפי, שאת רוצה לשיר, ואת חושבת... לא, לשיר אין לי בעיה. לא, מול קהל? לדבר. לשיר אני יכולה, נהדר. הבנתי, אוקיי, אוקיי. אז לדוגמה, נגיד אומרים לך, תשירי, את עולה ושם. אומרים לך, תני איזה נאום קצר, וישר זה. רועדות... הברכיים. נכון. יפה, אז בואי ננסה להבין. ממש מפחדת. עכשיו, תסתכלי, לא, לא למה את מפחדת, מה קרה לך בהיסטוריה, האמא שלי, לא. כן. עכשיו, בואי ניתן, יש לך סיטואציה שאת יכולה לתת לי לדוגמה? בוא נגיד, למשל עכשיו, אני לקראת משפט, אני במשפטים עכשיו, אתה רואה את השופטת או שאתה רואה את העורכי דין שהשניים לוקחים, והם לוקחים עורכי דין ככה... אז אבל זה לא פחד קהל, את פשוט... לא, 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 זה פחד, לא, פחד קהל זה חוץ מזה, אני טיפוס שיש לי הרבה מידע של כל מיני דברים, אני עשיתי כמה פעמים, אז חוץ מזה אני אומרת לך. אז אני רוצה להגיד דברים, פשוט אני... משתתקת. משתתקת, מגמגמת, אני לא יודעת איך להגיד. דרך אגב להגיד לך שבעבר שלי הרחוק אני גמגמתי בצורה חבל על הזמן. ומאיפה זה בא? זה בא מהאבא התוקפני שהיה לו עסקים, 10 ילדים, ותעשו לי טובה שקט, את הכי קטנה תשתקי, ואם דיברתי... אז מורף פחד אחד לגמגם. יפה, אז אם למשל רציתי איזה דבר דבילי מבית ספר שביקשו אותה, עזבי אותי מהשטויות האלה, אל תקחי איזה... כאילו העסקים הגדולים היו חשובים, וכל הבית ספר... את לא חשובה. כן, אז זה היה לי פחד. אני שואל את עצמי, שאלה את כל הדברים האלה. מה קורה אם לא הייתה מה? מה היה קורה? מה אתה עכשיו מסבך דברים? מה היה קורה עם מה? לא. הוא לא מעניין. הוא מספר לך איזה פחדים יש לו בראש, אבל עכשיו זה לא מעניין אותנו פחדים שלו. אבל זה כן מעניין, אולי זה... לא, אחר כך, בשביל זה יש הפסקה. אחר כך אתה בהפסקה תגידי לו, מה אתה מפחד? הוא יספר לך גם כן. אוקיי, עכשיו בוא ניקח. יש לך דוגמה? לא, אז תשמע, עוד לא דברתי. אז מזה זה התחיל הבן זוג, שאתה אומר רגע, הבעיה תוקפן היה זה, אז תיקח את השקט. אתה לוקח את השקט, אבל הוא למעשה כלפי חוץ שקט. אבל בפנים, צצת אטום. טוב, זה סיפורים, בואי נתקדם לסוף. לא, אז מה שאני רוצה להסביר לך, אז אחר כך אתה לוקח חורי דין, אתה אומר, או, הוא נראה לי תוקפן, אבל אתה רוצה ליצור איתו קשר, בכלל הוא משחק לך כאילו אתה דפוק, אתה לא מבין כלום, אני מבין, ובסוף מפיל אותך, יופי. כי אתה לא מבין, אז אין תקשורת בכלל. אתה מבין אותי או לא? אני אפילו יכול לחזור, אני אחזור לך, אני אגיד לך מה אמרת. לא, אז אני אגיד לך. שתראה שהבנתי. לא, אז תקשיב לי מה שאני רוצה להגיד לך. אז מה שקורה שעכשיו, אני לקראת משפטים, שני הייצוגים של האחרים, לקרו עורכי דין, חבל על הזמן. אז מה אני אמרתי? תשמרו, קצב שהיה לו את כל הבלגן, סליחה שאני... הוא לוקח את אמיר וציוד ואת כל אלה. הוא נפל. והיא לקחה ככה. זה לא משנה מי אתה לוקח. משנה מי צודק. משנה מה הוכחות. מה תכלס. תכלס. אז פה היה סיפור... משנה מי שיחד את השופט קודם. לא, לא, אז אני אומרת לך, אבל היו מקרים כאלה שאני אומרת לך... מסכים, מסכים. לא, לא, תקשיב לי. אז מה שקורה, שאני אומר, וואלה, כי בילי מה, יש לך את כל ההוכחות ויש לך את הכל, ואלה מביאים לך כוחנים כאלה, שההוא שיודע שאני מכוח, אני בכלל מקבלת שיתוף, ואני אומר, תשמע, מה כוח? אתה צריך להביא כוח אחרות? כוח או שאתה צריך להביא הוכחות? אתה מבין את השאלה? אני מבין. ואז אתה נכנס ללחץ. אני אתן לך תשובה. אז אני אומרת, רגע, אז אולי עורך הדין הזה לא טוב, אז ניקח את זה. אתה לוקח את זה, אתה רואה לך תקשורת איתו בכלל. יש לו תקשורת עם המנגד, אבל איתך לא. אתה מבין מה שקורה פה? זה, איך תקרום לזה? פחד קהל, פחד אנושים, חוסר ביטחון, אין לי מושג מה זה, מאיפה זה בא? אני אגיד לך מאיפה זה בא. את חכמה? קודם כל אני אסביר מה אמרת. אני מרגישה שאני חכמה, כן. לא. חוכמת חיים יש לי. חכי, חכי עד הסוף. תכף תבוא גם לא חכמה. אין בעיה! זה הציון שאתה עושה. סתם, רגע, בסדר, שנייה. קודם כל מה שאמרת, דוגמה, ברמת הסיטואציה, יש לך משפט, את יודעת שהאמת לצידך, היא מכיר, אני צודקת. ואת רועדת, כי שם יש פילים. אבל את אומרת, מה אכפת לי מהפילים? אבל אם, את אומרת, אם אני יודעת שיש פה קיר, יפה. למה אני מפחדת מזה שהמשוגעים האלה אומרים שאין קיר? נכון. זאת מהות השאלה. נכון. לא קשור לפחד קל. זה נושא אחר. את פשוט חכמה, אבל את לא יודעת שאת חכמה, ולא מספיק חכמה. אני אסביר לך בדיוק מה אני מתכוון. נכון, אני מקבל כל נושא. את חכמה, שאת יודעת את האמת. נכון. מה את האמת? היא שאני... שיש קיר. זאת האמת. אבל מה שקורה בתת מודע שלך, שאת יודעת
שבית המשפט לא בהכרח יפסוק לפי מה האמת. יפה. ומאוד יכול להיות שלמרות שהאמת לצידי, נכון. אף על פי כן הם ירמו אותו, או שהוא ירמה את עצמו, או שהוא לא, או שיש לו עניין אישי עם עורך דין, או שהוא קומבינה מניפולציה, ויעשו את זה ככה, ועד פשעת. מה דוקא פשעת, אבל זאת האמת. נכון. זאת אומרת שאם היית בטוחה בוודאות, שבית משפט הולך לפסוק את האמת, אז היית רגועה, כי את אומרת, אני אפילו לא צריכה עורך דין. אם אני יודעת, אם אני יודעת שהאמת לצידי, ואני יודעת שהשופט הוא מכונת אמת אנושית, והוא פוסק רק מה האמת, אז אני אומרת לעורך דין, עזוב, אתה מיותר, אני אבוא לבד, אני אסביר מה היה, ויראו שמבלבלים את המוח. אבל מה שקורה, שהשופט הוא חצי קוקו, חצי נורמלי, והעורכי דין אלה נוכלים, ואלה נוכלים מכיוון אחר, וכולם מראים את כולם, וכולם רוצים את הכסף שלך, או אלה ואלה וגם אלה. אז עכשיו, אז את לא מפחדת בגלל שאת לא צודקת. נכון. את מפחדת בגלל שאת אומרת, יש אפשרות שהשופט יפסוק פסק דין שקר. זה מהות הפחד. כי הם ירמו אותו, כי עשו מניפולציה, כי הפלילו אותך, כי משהו. יפה, לא, אני אגיד לך את הסיטואציה. רק אבל בלי שירות או משהו. לא, לא, אני אגיד לך את הסיטואציה. למשל, למשל, עורך דין איקס שהיה להם, מת, נפטר, קיבל את המחלה, נפטר, הביאו עוד אחד, חבל על הזמן, שאלתי עליו, זה אין. עכשיו, איך הולך המשפט? במקרה שופטת חדשה, רוסיה, לא משנה, שופטת עדינה מאוד. עכשיו, הם כוחניים, יכול להיות שהיא רק נראית הדין עליך. לא, לא, אני רואה שהיא מתנהל המשפט. אני רואה, לא מנחשת. אז עכשיו עורכי דין שלי מדברים בשקט, עורכי דין שלו מדברים בקול, ואז אתה רואה שהיא, כן, מה יש לך להוסיף? פשוט הוא, מהצד שלי, רוצה להגיד כך וכך, אז הוא לא רוצה שהיא תשמע, אז הוא אומר, רק רגע, יש לי משהו להוסיף, אני איתה. מי אומר, עורך דין שלך? שלהם, אוקיי. ואז אני אומר, סליחה, רק רגע, אפשר שתשתקו קצת, תתנו פה לדבר, אז השופט אומר, סליחה, אני מנהלת פה את המשפט. אבל יפה, אבל תתנו, ופשוט המשפט נגמר, שפה הם בקושי דיברו, והם דיברו כל הזמן. עכשיו זה היה עם השופט הקודם. עכשיו שאלתי על זה, זה אטום עוד יותר גרוע. אני אומר, תשמעו, הדברים ברורים כמו שיש פה פרח. עכשיו מה שצריך זה אותה שופטת, שהיא תנהל את זה יותר נכון, אני סתם. יש אחד מעורכי הדין. לא זוכר עכשיו את השם שלו, שהוא אמר שכשבא אליו מישהו, לא אכפת לו מה האמת, אכפת לו מה הוא יכול לספר לשופט. זה לא משנה מה האמת, נגיד שיש פה פרח. זה משנה שהמשפט זה לא לפי אמת. נכון, אבל עכשיו גילית את זה. אז יפה, אז מה לעשות? רגע, הוא הצהיר בפירוש, אמר, יש לי אפילו אמר באתר, עורכי דין לא מחפשים את האמת של הלקוח, זה השם שלהם אמר. בכל מקרה, אז הוא אומר, תראה, אני לא אכפת לי אם רצחת או לא, מעניין אותי איך אני יכול להוכיח שלא רצחת. מבחינתי יכול להיות שרצחת, אפשר להחביא את הגופה איפשהו שלא ידעו. אז אתה תצא זכאי, זה לא משנה מה עשית, משנה מה נוכיח. נכון. עכשיו, בית משפט לא עובד לפי מה האמת. אמת זה בעולם האמת, וגם אז לא בטוח שתדעי מה האמת. כרגע פה זה עובד לפי מי הצליח לשקר יותר את השופט. יפה, בדיוק אמרת, נכון? נכון, ואם שם הם נובחים יותר חזק, והוא נובח יותר חלש, והשופט הוא, יש לו קשיים שמיעה, והוא לא שומע את החלש, הוא שומע את החזק, הוא מפחד, אז הוא נכון. עכשיו, אז האמת היא לצידך, וזה לא שאין שום משמעות לאמת, אבל מצד שני, מה זאת אומרת, הפחד שלך הוא פחד אמיתי. כאילו, את אומרת, אבל איך יכול להיות? אבל אם אני צודקת, למה אני מפחדת? כי יש את הפוטנציאל ואת האפשרות שיהיה רע. נכון. זאת אומרת... אז יש לי פחד אמיתי או לא? יש לך פחד. אז קודם כל, הפחד שלך הוא לא פרנויה, והוא לא פוביה, והוא לא כלום. פחד רציונלי לגמרי. את מודעת לכך שהאמת לא תמיד יוצאת לאור. ואת לא מפחדת בגלל שהאמת לא לצידך, את מפחדת בגלל שהאמת לא תצא לאור. נכון. למרות שיש לך אמיתות על נייר, כתוב שחור על גבי לבן. נכון. אז מה לעשות? לפעמים זורקים חפים מפשע לכל, ולפעמים את הפושעים מוציאים מהכל, אומרים של חפים מפשע. הנה, זה העולם. אז מה אני צריכה לעשות? מה שאת צריכה לעשות זה קודם כל להבין שהפחד שלך הוא מוצדק. עכשיו, ברמה המעשית, תנסי להדגיש כמה שיותר את האמת שהיא לצידך, לפי טענתך. וברמה הנפשית, נכון, וברמה הנפשית שלך, ברמה הנפשית שלך, פשוט תביני שזה החיים ואין איזה פתרון. זאת אומרת, אכלת אותה, כמו שאומרים. לא, לא בטוח. אכלת אותה בזה שיש אפשרות שתדפק. לא אכלת אותה, עוד לא פסקו לרעתך. אז
אכלת אותם בזה שאת בעולם שיכול להיות שידפקו אותך, נכון? והבן אדם הולך ברחוב, אומר, הכסף שלי, איך שדדו אותי? נכון. אז מה זה שלך? שדדו אותך. זה לא הכל פה לפי הצדק, זה לא, אם אתה אומר, אבל זה שלי, איך הוא גנב לי את זה? אז מה זה שלך? גנב את זה. אז זאת אומרת שצדק זה לא דבר בטוח. בחיים האלה, צדק זה המלצה. הבנתי. אין שום דבר בטוח. אלוהים שהוא ברא את העולם, הוא לא התחייב לאף אחד שהוא הולך... אלוהים נתן המלצות, ועכשיו הוא יכול עצמו, יכול להפר את ההמלצות. אלוהים נגיד הבטיח ליהודים שהוא אהב אותם, בגדר המלצה בלבד, אבל עכשיו הוא עושה מה שהוא רוצה, זה לא... הם אומרים, אבל היהודים אומרים, אבל הבטחת לנו, אבל הבטחת, אומר אז מה? בא לי לעשות הפוך, מה תעשה? מי תתלמן? לאלוהים, אלוהים עושה לך הרע, מה תעשה? מי, אין בו, זאת אומרת, אני המנכ״ל. כמו שאתה בא להתלונן, אתה אומר, תביא לי את המנהל, אומר לך, אני המנהל. מה תעשה? זאת אומרת, אתה הולך לשופט, אומר לך, אני השופט. מה, את מי תתבע? אני השופט. זהו, זה המערכת. פשוט תקבלי את זה, שככה, זה אופן, תציג את האמת שלך. אתה לא יכול לקבל דבר שאתה יודע שזה לא כך. אבל אין לזה פתרון, בחיים האלה זה לא מושלם, את לא מבינה, בחיים האלה שום דבר לא מושלם. אם הכל היה מושלם, אז זה היה משעמם גם כן. לא היה אקשן, טיק טק היהודים שאת זכאית, ולא הלך את כל הבלגן. עכשיו יש בלגן, עורכי דין, סיפורים, יש הרבה אקשן. עשייה שלמה. כן. טוב, הנושא הזה הבנו אותו. מה מהות הסיפור שלה? יש לה פחד, הפחד לא נובע בגלל מה שקורה, אלא בגלל מה שיכול לקרות ברמת הפוטנציאל, פוטנציאל אינסופי, וכו' וכו' וכו'. זאת אומרת שמה הבנו? שיש פה תהליך מחשבתי. עכשיו לקחתי את הפחד שלך, בדקתי רגע, היא מפחדת בגלל מה שקורה או בגלל מה שיכול לקרות. הפוטנציאל הוא אינסופי, ולמרות שהאמת לצידך, אבל הפוטנציאל שיהיה גם רע. וזה מה שמפחיד אותך. למרות שאתה תמיד מפחד מאיבד מסוים, כל הזמן עם השיעור. לא, לפעמים יכול להיות שרע לה מעצם הדבר עצמו. אבל אתה כבר נמצא, ואיך אתה מפחד ממנו? אתה צודק, אז לא קוראים לזה פחד, קוראים לזה סבל. אתה הבנת? זה הכל.